עכשיו תשמעו, אנחנו מתקדמים עם התוכנית שלנו וחייבים לדבר גם על מוזיקה, בסדר? תשמעו, אני שומע מלא מלא שירים. מלא מלא שירים ברדיו, והרבה פעמים אנחנו משמיעים גם בתוכנית, אני משתדל להשמיע לכם שירים שהם כיפים, שירים שהם סבבה, ולי יש איזה עניין שכאילו בזמן האחרון אתם שומעים שירים, אם אתם לא מספיק up to now, אם אתה לא עובד בזה ואתה זה, אתה לא תמיד מצליח לזהות במה מדובר. עכשיו, בהתחלה חשבתי שזה רק אני, אבל יש עוד כמה וכמה אנשים, נגיד בעיקר במחלקת, אני יודע, עדן חסון או גיל ויין, נכון? אתה לא יודע בדיוק מי ה... זה נשמע כאילו שטנץ כזה של בנייה, גיל, עדן, זה נשמע, זה משהו, כבר טיפה נהיה גנרי. עכשיו, אני לא יודע אם אני צודק, דודו פרוק זה אחר, אוקיי? זה אתה יודע, זה דודו פרוק, אבל אמרתי, בוא נדבר עם חוקר המוזיקה שלנו, דודו יהיה... פטימר, שהוא בן דוד של הביסקוויט פטיבר, אבל הוא פטיבר והוא פטיבר. דיברנו, איש חוקר מוזיקה, איש מאוד רציני, שאני רוצה לנסות להבין טיפה האם אני צודק, האם זו באמת תופעה, או האם אני סתם מלרלר. דודי, מה העניינים? מצוין, צביקה, מה שלומך? איך אתה עם הפטיבר ופטימר? איך אתה עם ה... זה פטימר, אבל אתה יודע... אני משתגע, זה לא נתפס, אתה יודע, מה זה, מאיפה זה בא פטימר? פטיבר זה עדיף כבר, זה... אני חצי סורי, חצי פרסי. יאללה! כן. איזה קרב מטורף של שנים. אתה מבין? ולא ידעת בכלל. לא ידעתי בכלל. אז פטימר, זה במלרש, זה לא פטימר, זה פטימר. כן, כל אחד אבל קורא לי, אתה יודע, איך שבא לו, אז אני מה זה איך שבא לו? איך אתה אוהב לקרוא לעצמך? פטימר. יאללה, פטימר, זה מעכשיו, זה פטימר, דודי, אני איתך. סגור. מה העניינים, דודי? מצוין. מאוד התחברתי למה שאמרת עכשיו. כן. כי אם תשים לב, זה לא רק אתה, זה תופעה שלמעשה אנשים לא יכולים לזהות היום ברדיו מי זה מי, לפי הקולות אפילו. כי אתה יודע, פעם... הייתה איזו תקופה, אני זוכר שכאילו קראו לזה שאייל גולן היה, היה שליט בתורה, ופתאום יצא נגיד פאר טסי, או יצא פתאום דודו, וכל מיני דודו אהרון, אז היה נשמע כאילו סוג של אייל גולנים כאלה, אבל עם הזמן, לפי השירים כבר זיהית. אבל עכשיו זה כאילו קצת, זה אחרת טיפה, כי זו תופעה שהיא לא רק פר זמר, היא פר תופעה מוזיקלית, ככה אני קורא לזה, אולי אני טועה. נכון, כי תראה, זה גם, היום רוב היוצרים הם גם סינגר סונגרייטרים, אתה יודע, כותבים בעצמם את השירים. כן. וכשאתה יוצר שיר, שאתה יודע שאתה רוצה להפוך אותו ללהיט, אתה יודע, להיט שישבור את הרשת החברתית, לאו דווקא את הרדיו, אז אתה הולך אחרי מה שהולך לאחרים. אגב, נגיד, פאר טסי פרץ עם דרך השלום. כן. גם כל המדינה ניסתה לעשות טרמינל 3, ניסה 5, אתה יודע, מה זה פרץ. אז כאילו זה עניין של טרנדים. והיום זה גם ככה. היום מה שהולך זה השירים הבלדות כאלה, השקטות, שוברות הלב. והקטע שהיוצרים רוצים להתחקות אחרי מי שהלך לו. ובכך הם מאבדים קצת את התעודת זהות, את ה-DNA שלהם כיוצרים ייחודיים. כאילו הם מאבדים מצד אחד את ה-DNA שלהם, מצד שני אני לא יודע, נגיד במקרה שעוד פעם אני נותן דוגמה כי אני מבין מוגבל, אני לא חוקר מוזיקה ואני מבין ברמה שלי, אבל כשזה היה אייל גולן, אתה יודע מי המקור. אתה שומע את עומר אדם, אתה יודע את המקור, זאת אומרת, אז אתה אומר, מנסים לעשות עומר אדם פה, אז מה מנסים לעשות? עדן חסון? מנסים לעשות את מיסטר ויין? מנסים את בנייה? את רון בוכניק של שר גיל ויין, ובוכניק מנסה להיות בנייה ברבי. כל אחד מנסה להישמע כמו האחר, לא שזה רע, אתה יודע, הם כולם מוכשרים וכולם שרים בצורה ממש מרגשת, ממש טובה. כן, זהו, שזה הדבר הבא שרציתי לומר, הם כולם טובים. זה לא שזה כאילו איזה דופליקט מאפן שמנסה להיות כמו איזה משהו אחר, כולם אומנים גם. כולם שרים אותו דבר, הבעיה שכולם מושפעים מאותם סגנונות, הם לא מנסים לחשוב מחוץ לקופסה, אתה יודע, לשנות קצת, להביא את האני העצמי, האני מאמין שלהם, לשירים. הם מנסים להישמע, כי הם יודעים שזה מה שהולך. אני שמעתי, אני חושב השבוע השמענו שיר של אירן דנינו גם, וגם פתאום זה היה נשמע לי בסגנון הזה טיפה, והוא אמר שכן הוא משנה. עכשיו, יכול להיות שזה חלק, זה כמו שאתה יודע, כולם באינסטוש, כולם בזה, עכשיו זה ככה, זה השירה החדשה, זה ה... זה השירה החדשה, נכון. תראה, פעם אם היית שומע אריק איינשטיין, יורם גאון, סתם לוקח אותך לכם. הם גם היו נשמעים אותו דבר, כן? לא, היית מזהה את הקולות שלו. אבל הם כולם היו שרים עם רש פעם,
וכולם היו שרים קצת כמו התרנגולים כזה, ועם השנים פתאום באה שירה חדשה, ופתאום חיכו, אתה יודע, אולי זה כזה ש... לא יודע, אני לא יודע להגיד לך, זה כאילו קטע. אני חושב שבגלל ש... לדעתי זה טרנד. אז זהו, זה מה שרציתי לשאול אותך, זה בשביל להישאר? או שלדעתי... לא נראה לי. תראה, זה ברור שהשירים האלה, הקהל צורך אותם ומעריץ אותם וממלאים אולמות, אבל עד כמה זה יהפוך בטווח הארוך לקלאסיקה, אם אני אכתב ואומר, או עד כמה זה שירים, זמרים שאתה תזכור אותם בעוד 20 שנה נניח, אתה תזכור את השם אולי בתודעה, אבל אתה לא באמת תצליח לסמן מי, אתה יודע, באמת השפיע. נגיד, עומר, אתה יודע שזה עומר. כי אתה מזה, אתה, כמו שציינת, את הגוון קול שלו. את גם את הגוון קול, וגם עומר בת רגע לפני הטירוף של הרשתות. אני חושב שהתקופה של עומר היא תקופת ביניים בין העולם הישן לבין העולם החדש. נכון, זה כמו הטרנד, אתה זוכר את שיגון לרגעתון לפני שנה. כן, כן. פתאום כל האמנים התחילו לעשות רגעתון. מדהים, נגיד סטטיקו ונל, היו נכון ייחודיים והכל, פתאום צצו עוד כל מיני צמדים שקמו והתפרקו באותה... תראה, אני גם לא רוצה לדבר, כי יש איזו התפרקות עכשיו בצד של בן אל ושם עם העוקבים. עזוב, אני לא רוצה להיכנס לענייני המשפחה ופירודים. לא, לא, זה אני בשביל הדחקה, הרמתי לדחקה. לא, לא, זה לא מוזיקלי, זה בשביל הדחקה. טוב, דודי פטימר, יקירי, פטימר, אני אהבתי איך אתה דיבר. אתה דיברת על העניין, אנחנו נמשיך לדסקס בנושא. אני מבטיח לבדוק עוד מיני השגות מוזיקליות שלי, יש בתור אחד שפתאום משמיע ברדיו. וכרגע נשמע קצת את שמישהו יעצור אותי של עדן חסון, כי בכל זאת זה שיר יפה, ונראה שמישהו יעצור אותי. בוא נראה שמישהו יעצור אותי.